אני לא יודעת בעצמי, אבל לא משנה. בוא ננסה, אני... יאללה. לומדת ללכת. יפה. יפה. נתנת, מה? אהובי. זה לא רגע שאת תקין אותי בקהילה של אשתי. בוקר טוב עולם. יאללה. יש עוד משחק? אני יודע מה זה השיר הזה. שנייה, אני אעלה לך. פשוט אמרתי את זה מההתחלה. קום ותתעורר על החיים שלך. זהו חיים שלי, קום ותתעורר על החיים שלך. זה השיר קום ותתעורר על החיים שלך, ככה קוראים לו? קום ותתעורר. לא קוראים לו קום ותתעורר. קום. טוב, באחד הצלחתם. שלוש בלילה, מרכז תל אביב. זה מהאלבום החדש. איפה נשמע את החוליות ואת הקול שלך. השיר קוראים לו, איך קראנו השיר הזה? אוויר לנשימה. אוויר לנשימה, היית לי אוויר לנשימה. בסדר, אבל ידעתי את המילים. חביב אלבי. אלבי, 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 אלבי. הגזמת. כן, אבל אני לא זוכר את כל השמות, אני מכיר את השיר. נו, רוב. אני כזה, תשמעים, באו לי פה עם עשרה, אני לא עכשיו פתאום המוח שלי התבלבל. אלבי מה? אלבי מה, אבל זה לא פייר, אני מכיר את השיר הזה, שם אותו חי אותו. זה מהבלבול, מהבלבלה אישי שקרה פה. רגע, אז כמה קיבלתי? אם עושים מבחן. 105 מ-100.